קרן אפרת, בשיתוף עם המועצה המקומית אפרת, ובזכות התורמים ואנשי החסד הרבים שתומכים בנו, מובילה לאורך השנים את הפרויקטים המהווים את התשתית הפיזית והקהילתית שלנו באפרת. אז איך אנחנו מסייעים לכם, תושבי אפרת? בחיזוק הביטחון שלנו, בפריסת מצלמות אבטחה וציוד לכיתת הכוננות, בתמיכה בתרבות פנאי ונוער, בקידום ההתיישבות, בהקמת שכונות חדשות באפרת עבור דור העתיד שלנו. קרן אפרת מאפשרת לנו לחלום וליזום פרויקטים רבים למען הקהילה ולפיתוח היישוב. קרן אפרת כאן כדי להניע עשייה משמעותית עבור כל תושבי אפרת. יש לנו תוכניות גדולות להגשים עבור כולנו באפרת, אבל אנחנו זקוקים לשותפות שלכם כדי להגשים אותן. תרמו עכשיו לקרן אפרת, ויחד נוביל את אפרת קדימה.